זושה לא השאירה שם שום רישום בחול. נעל קלה הייתה לה, משקל גופה היה בקושי 50 קילוגרם. שאלתי פה ושם ושם, אף אחד לא זוכר. הייתה כמה חודשים במחנה האוהלים באפולה בשנת 25, והלכה בצעד שלה הרוחף, בפניה החמורים, הזקים, הכי פחות התאים לה להיות קומוניסטית בארץ ישראל של שנת 1925. ואולי בכל זאת הכי התאים, מתמכרת לחלום. בקל השאירה הוקם במאה ה-18 מצפה הכוכבים הראשון באירופה, ודור אחר דור מאז נמצא שם כנראה מי שנושא את עיניו למרום. לא זוכרים אותה אלה שהקימו את משמר העמק, וגם לא הקומוניסטים הסכנים שרובם כבר היו אחרי זמנה. יש רק אבן אחת בחורשה בהרי ירושלים שכתוב עליה זושה פוזננסקי, 8 ביוני 1906, 28 בספטמבר 1942. נספתה כצפנית התזמורת האדומה בחלה סנג'יל בבריסל. ולא כתוב שהייתה 9 חודשים בכלא, ולא הוציאה מילה מפיה, הקטנה, הקלה, היפה הזאת, שאיש לא יודע ולא זוכר. חוץ מזה שהיא הייתה החברה הראשונה של אבא שלך, מי זאת זושה בשבילך? פעם עשיתי לעצמי רשימה, שזה רשימה רק של ראשי פרקים, והגעתי לאיזה 23 דברים שהיא מדברת אליי. ואני בשתי מילים קוראת לזה דמות להזדהות ודמות להשתאות. אני חושבת שהיא הייתה מבחינות מסוימות כמה דרגות מעליי. החבר של השמואל צינמון אמר שהיא הייתה האדם הכי אמיץ שהוא הכיר. והיא באמת הייתה, עמדה במבחנים הכי קשים שהמין האנושי המציא בכלל. שאני קוראת לזה מבחן הגסטאפו. והיא עמדה בו. כשהמפקד הישיר שלה, שהוא היה סגן מפקד הרשת, לא רק שלא עמד בו, אלא שיתף איתם פעולה מהרגע שהוא נתפס. אז היו לה, זה בהחלט עורר, אני בדרך כלל לא מעריצה בני אדם. לא זכור לי בכלל שאני הרצתי מישהו. אני מניחה שכילדה קטנה אני אולי הרצתי את אבא שלי. אבל לא הגדרתי את זה לעצמי ככה, וכמבוגרת גם לא התייחסתי אליו ככה. למרות שכן, אני הרחתי אותו מאוד, אבל זה נעצר בהערכה, לא מעבר לזה. ובטח שלא הרצתי אף פעם מנהיגים פוליטיים וכן הלאה. אבל את זושה, אולי זה הכי, הכי קרוב להגיד שאני הרצתי אותה. כי היו בה שני דברים מאוד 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 חשובים בעיניי. היא הייתה מאוד אנושית, עזרה לחברות שלה, החל מחיי יומיום, וקלה בלהציל אותם, להציל את חייהם תחת הכיבוש הנאצי. זה גם נפגש עם התכונה השנייה שלה, שהיא הייתה גיבורה. שזה הרבה מאוד אנשים אמיצים, יש, וכל אחד מאיתנו אולי אמיץ בדברים מסוימים ופחות בדברים אחרים, אבל גיבורים אין הרבה. ומצד אחד, זה, אפשר להגיד שזה כאילו טוב, כי זה לא צריך להיות קריטריון שיפוטי לבני אדם אם הם גיבורים, כי רוב האנשים לא יכולים להיות גיבורים. ויחד עם זה, יש סיטואציות אנושיות שמחייבות גבורה. וזה, עם זה שבסיטואציה הזאת יש גם גיבורים יכול לקבוע מה יקרה. במקרה של זושה, למשל, לאופולד טרפר, המפקד של התזמורת האדומה, סיפר לז'יל פרו שעשה את המחקר הגדול הראשון על הרשת הזאת, על התזמורת, שאילו זושה, בזמן שהיא נתפסה ונחקרה נוראות, על ידי החוקרים שלה, אילו היא הייתה נשברת ומספרת את מה שהיא ידעה, את הצופן, מספיק את הצופן, והיא גם הכירה את בחירי הרשת,
הסגן המפקד היה המפקד הישיר שלה בבלגיה, ואת לאופולד טרפר היא הכירה עוד מארץ ישראל בכלל. אילו היא סיפרה מה שהיא ידעה, הרשת הייתה נופלת מיד. וזה שהיא לא סיפרה, זה אפשר לרשת עוד לפעול כמעט שנה.